טוב, יש לנו פה אורחים חשובים באופן. אני לא בטוח כמה אנשים יודעים מה זה הספיישל אולימפיקס. נמצאת איתנו כאן יושב ראש העמותה, טלי קורנאודר. גם יושב ראש העמותה. עשיתי לך יושב ראש, מה אכפת לך? תהיי לכמה דקות יושב ראש, זה בסדר. ואמא של לין, ילדה בעלת צרכים מיוחדים. ואיתנו? גיל קטלוני? כן. אלוף אירופה בשחייה. 100 מטר חזה. יפה. כמה פעמים בשבוע אתה מתאמן? אני מתאמן פעם בשבוע, כל יום חמישי, אחרי העבודה, ואנחנו מצליחים, אנשים עם מוגבלויות, אבל אנחנו מצליחים להשיג תוצאות יפות ונהדרות. ואתה עוד האלוף, אלוף אירופה. אלוף אירופה. בהחלט יש חשש שאתה ואחרים לא תשתתפו בספיישל אולימפיקס בקרוב. למה, טלי? מה קורה? פשוט מאוד אין כסף. יש כל 4 שנים מתנהלת אולימפיאדה. זאת אולימפיאדה שבאים אליה 169 ארצות מכל העולם, מגיעים השחיינים. אנחנו ישראל משתתפים בכלל ב-12 ענפי ספורט. והאנשים האלה, שבעצם הם מוגבלים, מבחינה שכלית, 40 ספורטאים. כמה עולה לשלוח כל אחד? $3,000. כמה כסף חסר? חסר. אנחנו אנשים פרקטיים. אל תתביישי, אתם צריכים כסף. אנחנו צריכים כסף. אני יכולה להגיד לכם שהייתי במספרה ודיברתי, אני בכל מקום מנסה לדבר על הספיישל אולימפיקס, מישהי אמרה לי, בדיוק הגעת בזמן הנכון, הוציאה 500 שקל ונתנה לי צ'ק. אני פשוט לא האמנתי, זה כל כך רגש אותי, אבל מה-500 שקל אנחנו לא יכולים לשרוד. כמה סך הכל? סך הכל? 120 אלף דולר. חסר, אספנו בערך 25 אלף שקל. לא רק זה, חשוב לאסוף מהר, כי הדולר בעלייה. למה זה חשוב לספורטאים? מעבר לעניין הספורטיבי, לאנשים עצמם. אנשים עם מוגבלות שכלית, זה בעצם אנשים שכל החיים לא מצליחים. קשה להם בזה וקשה להם בזה, ופתאום מגיעים למשהו שהוא ספורט. הבת שלי לין, ילדה בת 19, שלא נתנו לה פשוט מוצד הליכה. היום, אם היא 6 פעמים בשבוע, היא נוסעת לאימונים. זה נותן לה כוח, ביטחון. בעצם אני יכולה. יש כזה משפט מאוד יפה בספיישל אולימפיקס, שזה אומר, תן לי את האומץ לנסות ואת הכוח לנצח. רק האומץ, האומץ לנסות. אז אנשים כאלה שמתאמנים פעם בשבוע, תארו לכם, בכל דבר, בחורף, בקיץ, נוסעים מההוסטלים שלהם לאימונים, הם רוצים מאוד לנסוע לאולימפיאדה, ובעצם החלום שלהם אמור להתנפץ. דרך אגב, מה שאמרתי קודם, שאם אתם לא תיסעו, אתם תראו את האולימפיאדה הזו מהבית, זה שטות. כי אם אתם לא תיסעו, אף אחד לא ישדר את זה וגם לא תראו את זה מהבית. אז הרעיון הוא פשוט לאסוף כסף. יש לנו, אנחנו יותר פרקטיים מזה? הראינו את המספר למסע, הראינו את המספר. גיל, אתה חלק מהמאבק הזה על הכסף? תספר לי קצת על הכסף. בוודאי שאני חלק מהמאבק הזה על הכסף, כי אני, האמת היא שאני כבר לא יוכל לנסוע יותר, כי אני כבר הייתי. עכשיו, אני הייתי באולימפיאדה הראשונה, הייתי בארצות הברית בקונטיקט, והבאתי איתי את המדליות, אז יש לי 2 מדליות. זאת אומרת שאחת מהן, הימני, זה מקונטיקט, מארצות הברית, שלקחתי בשחייה מקום שני, ובאליפות אירופה ב-2000, כשהייתי בהולנד מקום ראשון. אנחנו פשוט חייבים לצאת לפרסומות, אנחנו ממש מעריצים את היכולת שלך ואת האומץ שלך להתחרות, ואנחנו מאחלים לך גם הצלחה. ואני גם רוצה רק להוסיף עוד מילה אחת. כן. שאנחנו באמת צריך לעשות משהו בשביל לתרום ובשביל... לאסוף את הכסף. סליחה, לאסוף את הכסף על פחדי שאנשים ייסעו ושיעשו את זה, כי ייצגו את המדינה ואת ההורים ואת המאמנים ואת עצמם. תודה רבה לך, אתם צריכים כסף וגם אנחנו עוברים לכסף. פרסומות וחוזרים.